אם הייתי צריך לעצב מותג רכב, הוא כנראה נראה ככה. אז תכירו את המזיה, מותג רכב שלא באמת קיים. התחלתי מלעצב את הלוגו ברוח מותגי ההייפרקאר, צבע כתום נועז, סמל מגן שמשלב בין איכות ותו תקן לבין דינמיות. משם עברתי לעיצוב האתר שמדגיש את היכולות של הרכב ושם בפרונט את החדשנות והעיצוב האווירודינמי עם דגש על נתוני הרכב. האתר תכף עולה לאוויר, רק אל תנסו להזמין כי אין אותו במלאי. השלב הבא היה עיצוב האפליקציה, כי הכי כיף להניע רכב מרחוק. גם האפליקציה משדרת חדשנות ושמה בפרונט כפתורים מרכזיים להתנעת הרכב, לפתיחת הגג והגדרות מתקדמות. וכמובן הרכב, אז אחרי שציירתי אותו, הוא הפך להיות אמיתי במידול. בקרוב יעלה הסרטון המלא שיראה את כל תהליך בניית המותג. תמשיכו לעקוב.